היי בנות, אני רוצה להכיר לכם את שלי. שלי הגיעה אליי והיא כתבה לי מתחת לסרטון שהעליתי לפני כמה זמן בערוץ לגבי האלרגיה לאקריל, שהיא סבלה ממנה מאוד, אבל אני רוצה גם שתשמעו מה היא עושה, איך היא מתמודדת עם זה ואת האהבה שלה לתחום שלנו. כלומר, אם אתם חושבות שאני אוהבת את התחום, בואו תשמעו את שלי. היי שלי. היי. את כתבת לי מתחת לסרטון שעלה לערוץ לגבי האלרגיה לאקריל. בואי תספרי לי קצת איזה אלרגיה הייתה לך, יש לך, איך זה התחיל? זה התחיל לי כבר בלימודים. התחיל לי גרד, נפיחות, לא הייתי יכולה להכניס טבעות, זה היה לי קשה. כל הזמן חזר. ניסיתי הכל. יש כפפות שהן יותר בעצם עבות. תראי לי מה את עובדת. כפפות שקניתי אותן מסוכן, שהן יותר עבות, שאפשר בעצם לשטוף אותן במים עם סבון, וזה בעצם מאוד עוזר לי. אוקיי. כאילו, כמובן שאני חייבת לשמור על סביבה עדיין נקייה, וכמה שפחות להשתמש ולגעת באקריל. זאת אומרת, את מסיימת את העבודה בעצם, את הולכת לשטוף ידיים יחד עם הכפפות. בדיוק, ואז אני תולה אותם על המנורה. אוקיי, ולגבי משטח העבודה את עובדת יותר נקי? יותר נקי, כמה שיותר רחוק ממני. אוקיי, עכשיו האלרגיה עברה לך? היא הסתיימה? לא, עדיין לא, רק היא לא עוברת לצמיתות, זה משהו שכאילו תמיד קיים, אבל אני חייבת לעבוד עם הכפפות. ותמיד לשמור על סביבה נקייה. אז זאת אומרת שאת... זה ממש מפחית. אז רגע, אז זאת אומרת שאת עדיין ממשיכה לעבוד והאצבעות מגרדות לך? לפעמים כן, אם אני לא שומרת על ניקיון. ואז את לא... אבל את לא מפסיקה לעבוד במכחול. במצב. למה? אני אוהבת אותו. קשה לי. זאת אומרת שאת אוהבת מאוד את המקצוע. אבל בזכות הזהירות הזאת עכשיו שאת נוקטת בה, יש קצת יותר הקלה? כן. מאשר פעם שזה... כן, בטח. עכשיו יש יותר מודעות לנוזל, לניקיון. יש טיפ שאת יכולה לתת ממישהי שחובה וחפתה את האלרגיה בצורה קשה, שאת יכולה לתת למישהי שהיא מתחילה עכשיו ושהיא לא יודעת איך להתמודד עם העבודה במכחול? בגדול זה לשמור על כמה שפחות להתקרב עם המכחול ישר ליד, להשתמש עם הכפפות, לרחוץ תמיד את הידיים. הייתי בסופר פארם והמליצו לי על זה, בעצם על הקרם ידיים. שמה הוא עושה בעצם? יש לו שכבה עבה. כן. והוא מתייבש יחסית מהר, מספג טוב, אבל הוא ממש מצוין. אוקיי, ופחות או יותר את יודעת את המחיר? 50 או 60. אוקיי. גם זה. דוקטור אור, אוקיי, אני השתמשתי בו גם כן, אבל אצלי זה היה מחומר ניקוי שהתעצלתי לשים כפפות. זה יותר לאלרגיה אם כבר. אוקיי, אז זה מאוד מומלץ. ברגע שיש לך, מגרד לך, אז את מורחת את הקרם הזה? גם, וגם יש משהו בעצם רפואי שאני לא יודעת כאילו אם כדאי להמליץ, זה מה שהרופא המליץ לי. אוקיי, בואי תראי לנו, הרי אי אפשר לקנות את זה בלי מרשם רופא. אי אפשר. אז אוקיי, בואי תראי לנו מה הרופא המליץ לך. על זה עושה פלאים. על המשחה הזאת. כן. מה זה אומר פלאים? זה, אני מעורכת זה בשכבה דקה, כל פעם כשזה מופיע, וזה ממש עוזר לי. ואז הידיים לא מגרדות? פחות. מה פחות. את אומרת? זה לא בשנייה, אבל זה כן עוזר. עם שלושתם זה ממש עוזר. אוקיי, אז תודה רבה שלי. לא לעזוב את התחום. בכלל לא. איזה כיף לשמוע את זה, שבנוסף לכל מה שקרה... ועברתי. ואת מתמודדת עם זה. אז הגרד כזה כאילו פחות ממה שהיה פעם. כן, יש הקלה ואפשר לעבוד. במיוחד עם השיטה של המשולבת, זה מנצח ביחד. תודה, מאמי. תודה רבה רבה על שיתוף הפעולה. בכיף. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. שאלות ותשובות כבר מתחילים. אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים עם מכונה זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון, בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו כמו שבלבלת אותי, בלבלי אותו, בלבלי.
שאלה ראשונה. היי, שמי פולי. אני גרה בריו דה ז'נרו, ברזיל. כן, אני מקבלת שאלות מכל העולם, ואני רוצה להגיד לכם שבכל פעם שאני מקבלת שאלות כאלו, אני כל כך מתרגשת, כי זה נורא כיף, מאוד כיף לדעת שאני מגיעה לכל מקום בעולם, שיש שם בנות שזקוקות לעזרה, ושהסרטונים כאן בערוץ עוזרים לכם מאוד. זה כל כך משמח, זה נותן כל כך הרגשה טובה שאני עושה משהו טוב ושבאמת אני מצליחה לגעת ולעזור, אם זה במקצועיות ואם זה בביטחון, אם זה בטיפים, בכל דבר אחר. אני לומדת קורסים בתחום אסתטיקה, כולל קורסי מניקור, פדיקור, בניית ציפורניים. אנחנו רוצים לעשות עלייה, בעזרת השם, בדצמבר. ואני מאוד שמחה כי הצלחתי למצוא עבודה שאני אוהבת ולעשות ושמח, שהיא תחום האסתטיקה. רציתי לדבר איתך כיוון שאני רואה את הסרטונים שלך ביוטיוב והם מאוד טובים ונחמדים. ואנחנו מתחילים חיים חדשים מאפס, וכמה שיותר עזרה יהיה יותר קל לנו. איך הוא השוק בישראל? מה כדאי לי ללמוד כאן בברזיל? איפה עדיף להתחיל כסחירה? בבית, כמה עולה לאדם שעובד בסלון? איפה לקנות מוצרי ציפורניים בארץ? כל כך הרבה שאלות. אני מודה לך שהקדשת מזמנך כדי לעשות את הסרטונים. אני לומדת מהם המון, כל ההצלחה שבעולם. אז היי פולי, אז אני כבר אברך אותך בברוכה הבאה. אני מאוד שמחה שאת עושה עלייה ועולה לישראל. תראי, את שאלת אותי המון המון שאלות, וקצת קשה לענות על הכל ככה בתמצית, ואני גם לא כזאת, אני תמיד אוהבת לחפור ולענות בהרחבה ולתת הסבר ממצא, שלא יהיה לך יותר מה לשאול אחרי התשובה שלי. כמו בכל תחום, יש הרבה שעוסקים בזה, אם זה ספרות, אם זה מעצבת גבות, אם זה איפור קבוע, אם זה קוסמטיקאית, וגם בונות ציפורניים. יש הרבה בונות ציפורניים בארץ, בתחרות היא תחרות מאוד יפה, ויש עבודה לכולם. אני מאמינה בזה, מי שרוצה לעבוד ומתאמנת ועובדת ורוצה להצליח, תעבוד. יש מספיק לקוחות לכולן, וכל אחת יכולה לגמור את החודש עם כמות הלקוחות שלה, שרק עולות ועולות במשך הזמן. לגבי איפה לעבוד, בסלון, בבית, כמה זה עולה, איפה ניתן לקנות מוצרי ציפורניים, יש לי רעיון. כשתגיעי לארץ, אז אחרי שתתארגני, תקפצי אליי. אני נמצאת ברמת גן, את יכולה להתקשר לענת, הטלפון שלה כאן יופיע על הצג, ולתאם פגישה. תבואי לכאן, אני אעזור לך מכל הלב. לא בשביל לקנות מוצרים, אלא קצת ככה לתת לך הכוונה איך להתחיל, איפה להתחיל, מה כדאי, מה לא כדאי, איך העבודה שלך, ומשם תוכלי לקחת את הדברים ולהמשיך קדימה לאן שתרצי. כי אני לא חושבת שזה נכון לענות לך ככה בתשובות סתמיות. את יכולה לראות מה אני עשיתי בתחילת הדרך, שזה סוג של עלייה גם כן בתחום הזה. יש סרטון בערוץ שנדמה לי קראתי לו איך מתחילים ממשיכים, ואני מספרת על תחילת הדרך שלי. אני חושבת שהוא ייתן לך המון, הוא יעזור לך הרבה. שאלה שנייה, היי רחלי, אני מבקשת עזרה, משתמשת בטופ וכשאני מנטרלת הברק נעלם, יש לך ידע למה זה קורה? כן, אבל לפני שאני אתן לך את התשובה, אני ממליצה לך לעבור לטופ ללא ניטרול. אנחנו כבר משתמשים בטופ ללא ניטרול, את לא צריכה לנטרל, הלקוחה מוציאה את הידיים המכונה וזה יבש לגמרי. אני ממליצה לך להשתמש באלכוהול מעל 90%, תשימי לב במה את משתמשת, כי פחות מזה הברק קצת יורד. שאלה שלישית, היי רחלי, יש לי שאלה, יש לי לקוחה שאני עושה לה בנייה באקריל, ושהיא חוזרת למילוי אחרי 3 שבועות, הבנייה צומחת כלפי מעלה. האם יש אפשרות לעשות משהו או שזה טבעי? תודה ומחכה לתשובה. כן, זה טבעי, כי היא כוססת. בדרך כלל הכוססות, או מי שכססה במשך שנים, גם אם היא הפסיקה, הצמיחה שלה עולה כלפי מעלה. אני ממליצה לך לעשות לציפורניים קצרות ולהסביר לה שבצמיחה זה לא יפה, ואז כל 3 ימים יש צמיחה של הציפורן, ואז יוצא שהיא מסתובבת איזה 2.5 שבועות כבר שהציפורניים מתחילות לעלות כלפי מעלה, וזה לא כזה יפה אפילו אם היא רוצה ארוך. פשוט להשתדל לשמור לה על ציפורן קצרה, אסתטית, מסודרת, יפה, עם לק יפה, וזה ייראה בסדר. אבל מה לעשות עם זה? אין הרבה מה לעשות עם זה, כי גם אם תאזני את זה עם החומר, זה עדיין יצמח לה
כלפי מעלה. שאלה רביעית, שלום רחלי, אני אחת העוקבות שלך, יש לי שאלה, פתחתי פינה במספרה, אני יחסית די חדשה במקצוע, ויש לי בסך הכל 15 לקוחות, ומובן מאליו שעדיין אין עבודה, כל יום. את ממליצה לי לשבת במספרה, בכל זאת שהלקוחות שם יכירו אותי, מצד שני נראה לי דבילי לשבת שם סתם, די מתוסכלת. מאמי, כשאני פתחתי את המכון הראשון, את לא מבינה איך אני הרגשתי. אני הייתי עוזבת את בעלי ואת הילדים שלי, היו לי תאומים קטנים וילד בן 5, והם היו יושבים בסלון בחורף, מתחת לשמיכה, מתקרבלים, מול הטלוויזיה, ואני הייתי הולכת ב-4 למכון עד 8-9 בערב, ואני רוצה להגיד לך שהייתי יושבת, אני מתנצלת על הרעש בחוץ, אני הייתי יושבת והייתי חושבת אליהם איך הם יושבים בבית ומה אני עושה פה. יש גשם בחוץ וחושך, אין כלב בחוץ, מי תיכנס ותעשה ציפורניים, ובטח בגלל שגם פתחתי מקום חדש אז אין כזה תנועה. והייתי יושבת יום אחרי יום אחרי יום, והייתי עושה סטנדים. כשעומדים בחוץ, זה מה שאתן רואות כאן בסרטונים, זה סטנדים אחרונים. מה שיש בחוץ, יש שם המון סטנדים של קישוטים. כל הסטנדים שם, זה סטנדים גם ישנים של 10 שנים, של קישוטים שעשיתי, מהברזות של לקוחות לא הגיעו, או משעמום שישבתי וחיכיתי שמישהי תיכנס. זאת אומרת, תמיד מצאתי מה לעשות. אין מצב שהייתי יושבת ככה ובחכה שלקוחה תיכנס. תמיד היה לי מה לעשות. דבר נוסף, את לא חייבת לשבת בחוסר מס, מלבד התעסוקה הזאת שאת יכולה לפתח את כל האזור סביבה של העבודה שלך, זה לשווק את עצמך דרך האינטרנט. אם יש לך מחשב במקום, אפילו אם אין, תקני, תביא מהבית, ותתחילי לעבוד עם המחשב ולשווק את עצמך החוצה, אם זה אתר, אם זה תמונות, אם זה פייסבוק, אינסטגרם, כל מה שצריך. היום המדיה שלנו מאוד גדולה, זה לא מה שהיה פעם, אז את יכולה לשווק את עצמך ולמכור את עצמך הרבה יותר מהר. ולשבת, כן, זה כמו שתשבי בבית, אין מה לעשות. צריך לשבת בתחילת הדרך ולחכות שהלקוחות יגיעו. ברגע שהן מגיעות, אחת כבר תביא את השנייה, וזה כבר נהיה הרבה יותר כיף. שאלה חמישית, היי רחלי, יש לי שאלה אלייך, שאני כמעט בטוחה שתוכלי לעזור לי בה. סליחה. אני למדתי ציפורניים ועובדת בזה קצת מדי פעם. כשאני עושה בנייה ומדביקה את הציפורן, אני עושה באמת כל מה שצריך, וכל מה שלמדתי להניח את הציפורן, מלמעלה למטה, כדי שלא ייכנס אוויר ולא נכנס, הכל תקין ויפה, ומשייפת ושמה את החומר והכל. אבל הבעיה היא שהציפורן יום נופלות מהר, כנראה אחרי יום נופלות מהר, ואני לא מצליחה להבין למה. תראי מאמי, אין פה אופציה אחרת. עכשיו אני רק רוצה להבין, את מדביקה את הציפורן, את מתכוונת מלמעלה למטה בצורה כזאת? רגע, אני אקח טיפס רגע שזה יהיה ברור. איך את מדביקה ציפורניים? את מדביקה בצורה כזאת ויורדת למטה, או שאת נצמדת עם המעצור ומניחה, ננעלת על הציפורן? זה חשוב, וזה תמיד אני אומרת, כשאתם כותבות לי משהו שלא מסתדר, תמיד תמיד תפרטו לי בדיוק. גם אם זה נראה פרט שולי ולא חשוב, תמיד תפרטו לי בדיוק, כי לפעמים מהפרטים הקטנים אני יודעת מה לא בסדר ומה אני יכולה לשפר. אני יכולה להגיד לך איך אני מדביקה. אני מדביקה ככה, נכנסת עם המעצור לכאן וננעלת, יורדת בצורה כזאת. אני לא מדביקה ככה. אבל בואי נניח לזה, בואי נגיד שהדבקת כמוני אפילו. אין מצב כזה שאחרי יום הציפורן נופלת מהאקריל. גם אם לא ינח טוב את האקריל ויש התרוממות, זה לא יתרומם תוך 24 שעות וגם לא תוך 48 שעות. כל 3 ימים יש צמיחה של הציפורן, ואחרי 3 ימים רואים את הבלגן. אבל אחרי יום, אם אחרי יום הציפורן נופלת, עפה, מה מזה? רק הדבקה. יש בועות. את כנראה לא שמה לב ולא רואה או לא יודעת איך לראות. יש בועות, אחרת הציפורן לא הייתה יוצאת. גם אם תשימי למעלה מלט, זה יצא בשלמות, כי הדבקה הבסיס לא טוב. אז את צריכה לשים לב לזה יותר. שאלה שישית, היי רחלי, אני לא יודעת אם את זוכרת אותי, אני הורדתי את השם. בכל מקרה התחלתי סוף סוף לעבוד בתחום הבנייה, אני עושה לעצמי ויש לי 4 לקוחות קבועות. עבדתי איתן במשך 3 חודשים והפסקתי כי התייאשתי, וגם לעצמי הורדתי. הבעיה היא שכל פעם שהציפורן קצת צומחת
יש כמו התרוממות כזאת. זה לא כמו, זה התרוממות. וזה נראה ממש מגיל ותופס להם את השיער. תופס להם את השיער, זה התרומם, התנתק, ואז השיער נתפס. ומה שלא ניסיתי, כלום לא עזר. ניסיתי לעשות עם נוזל אקריל את המילוי, ושדלתי להתרחק מהאור. זאת אומרת שהתכוונת שניסיתי מכחול, לא עם הנוזל, לעבוד עם מכחול. ניסיתי טבילה וכלום. זה צומח ממש מגיל. אז לא הייתה לי ברירה, פשוט להפסיק להתעסק בזה. לא מאמי, תמיד יש ברירה. ממש לא. עד שאני יודע מה קורה, וכרגע אני לא עוסקת בזה כי זה ממש תסכל אותי, התייאשתי ואני לא מסוגלת לנסות שוב, הביטחון שלי ירד לרצפה. אשמח אם יהיה סרטון שתוכלי לתת הסבר מקרוב ולומר לי במה טעיתי. כל החומרים שלי הם מי, הורדתי את השם, ואני גם שמה אקולייזר ובונדר לפני מילוי. תודה רבה ויום טוב, ואם אפשר בעילום שם, תודה רבה, מחכה לתשובה. קודם כל תמיד זה יהיה בעילום שם, כי מי ששולחת לי בפרטי, אני אף פעם לא אציין את השם שלה. אז ממה אני אתחיל? קודם כל יש התרוממויות, ואם יש התרוממויות יש בעיה. דבר נוסף שאני רוצה להגיד לכל מי ששומעת את השאלה הזאת, תקשיבו טוב. אני כמעט בכל סרטון חופרת לכם, בכל סרטון אומרת לכם, גם בסרטון הקודם של שאלות ותשובות אמרתי את זה, כל כך הרבה בנות נכנסו לתחום, התייאשו, הפסיקו, עזבו וחזרו חזרה. לכן אל תתייאשו, אל תפסיקו ואל תוותרו, כי אם אתם מאוד אוהבות את זה, אתם בסוף תחזרו לזה עוד פעם. אז חבל לעזוב מלכתחילה, חבל לעזוב בפעם הראשונה. עכשיו לשאלה שלך. ברור לי שהביטחון ירד, כי אם הכל מתרומם ולקוחות לא חוזרות ואת רואה שהעבודה לא טובה, אני לא יכולה לעשות סרטון על זה מסיבה אחת פשוטה. יש מעל 300 סרטונים בערוץ הזה שלי. בוא נגיד שיש 100 על קישוטים. יש 200 על העבודה. וב-200 האלו את רואה איך אני עובדת. המצלמה עושה זום על הידיים של הלקוחה ועל הידיים שלי, ואתן יכולות לראות איך אני עושה טבילה, איך אני בונה במכחול. נכון שאי אפשר ללמוד מסרטון, אבל אם למדת את התחום את יכולה לקחת טיפים, את יכולה לראות את היד שלי, את יכולה לראות איך אני עובדת, איך אני מורחת, איך אני משייפת, את יכולה לראות את כל הדברים האלו, ואני יודעת מהרבה מקצועיות שהן באמת צופות בסרטונים והן עזרו להם מאוד. אני לא שמה חומרים לפני העבודה שלי, זאת אומרת אני עובדת בשיטה משולבת. שיטה משולבת זה קודם כל אני מתחילה עם דבק, ודבק לא צריך שום חומר מקשר, דבק זה דבק, אז אני לא צריכה שום חומר מקשר. אם אני עובדת עם מכחול או עם ג'ל, אז כן, אני כן שמה פריימר, אבל במשולבת לא צריך כך, שבעיניי החומרים האלו מיותרים. את צריכה לדעת לעבוד, את צריכה ללמוד לעבוד נכון. אין טעם להוציא כסף ולקנות מוצרים וחומרים לפני שאת הולכת ולומדת את התחום כמו שצריך. אם זה סדנה קצרה לשיפור בנייה, אם זה השתלמות קצת יותר ארוכה, אם זה חצי קורס, אני מפחדת להגיד קורס מלא, אבל את צריכה ללמוד, את צריכה ללמוד לפני שאת ממשיכה הלאה, כי ברור לי שהנה, אז לא הייתה לי ברירה פשוט להפסיק להתעסק בזה. אז שזה לא יקרה לך שוב, תעצרי עכשיו, תעצרי את הכל ותקשי ללמוד. ברגע שתקבלי את הידע הנכון, הבסיסי והטוב, המקצועי, אז לא תהיה לך יותר בעיה, את לא תהיה מתוסכלת ולא מיואשת, והעבודה פשוט תרוץ לך. שלום רחלי, שאלה שביעית. אני הורדתי את השם, בת 45 וגרה בקריות. בגיל הזה גיליתי שאני אוהבת בניית ציפורניים. איזה חמודה. ועשיתי קורסים ולמדתי, ועכשיו צריך להתחיל לעבוד ואני מתרגשת מאוד. יו, איזה מאמי. אני פשוט זוכרת את עצמי בהתחלה, גם אני מאוד התרגשתי בהתחלה. לא יודעת מה יש בתחום הזה שעושה לנו כל כך כיף, כל כך אושר. אני כל כך חולה על זה. אני יכולה לשבת שעה ולקשט את הציפורן ולצייר את הנימים של העלה או של הפרפר, ותכניסו אותי למטבח לעשות לא יודעת מה, אורז ועוף ולא יודעת מה, איזה תפשיל, ואני מאבדת את הסבלנות אחרי 5 דקות. ופה אני חושבת שעות ולא מתייאשת ומאושרת, וזה ממלא אותי, זה ריפוי בעיסוק. בתחילת הדרך הייתי יושבת הרבה בלילות והייתי מתאמנת ועושה קישוטים ומתאמנת על המון המון דברים, והייתי ממש נרגעת, פשוט נרגעת, הייתי כמה מאושרת בבוקר. וכשמישהי כותבת לי, עכשיו צריך להתחיל לעבוד ואני מתרגשת מאוד,
זה מחזיר אותי להתחלה, הלוואי שההתרגשות הזאת ההתחלתית, תמיד ההתחלה היא שונה, הייתה איכשהו חוזרת לי מחדש, כי היום ההתרגשות היא קצת שונה, היא לא כמו בהתחלה. טוב, אני חופרת, אני ממשיכה. וגם אני לא יודעת מה לעשות טוב. איך את יודעת, זה קשה לקנות הכל, אני לא במצב מאוד טוב. אני רוצה לעבוד בזה כי אוהבת, רציתי לשאול אותך מה את חושבת. אני אתחיל בבית עם מה שיש לי אולי רק 20 לק ג'ל, וואו. 20 לק ג'ל ואת שואלת אותי, זה המון, לי לא היה בקושי 4 לקים. ואת הדברים בסיס בשביל להתחיל, כן. הבסיס מאוד חשוב. לחפש עבודה בחוץ אם אין לי ניסיון, זה קצת קשה לי להגיד לך דבר כזה, אני לא עשיתי את זה כי מאוד פחדתי כאילו לעשות דבר כזה כשאין לך ניסיון ואין לך פרקטיקה, כי ברור לי שמי שתבוא לא תחזור וזה יעשה שם לא טוב גם לי וגם למקום שאני עובדת בו. איך עשית את בהתחלה? אני מצאתי אותך ביוטיוב ואהבתי אותך כי את רוצה לעזור לנשים כמוני בכל הלב וזה מדבר טוב אלייך רחלי. אני לומדת הרבה ממך, כי את יודעת, בקורס לומדים את הבסיס, משלמים הרבה כסף. אני מקווה שאת יכולה לענות לי כמה מילים. זה חמודה שתעזור לי להתחיל עם כל הכוח ולא לוותר. החלום שלי זה לעבוד בזה. שיהיה לך הכל טוב ותודה רבה. סליחה אם משהו אני לא כתבתי טוב. יום, מאמי שלי, בא לי לצאת ככה מהמסך ולחבק אותך. איך עשיתי את זה בהתחלה? נלחמתי בשיניים, תלשתי את השערות, לא יצאתי מהבית, עבדתי בבית קרוב לשנה עד שאספתי הרבה מאוד לקוחות. דאגתי שיהיה לי קצת גב כלכלי כי אין לי הכנסה ויש לי רק הוצאות על שולחן העבודה, וככה סחבתי את השנה הראשונה. ואחרי שנה וחצי בערך פתחתי את המכון הראשון. ככה אני עשיתי. אני יודעת שיש הרבה בנות שהולכות לעבוד במספרות ובמכונים. אני לא כזה נגד זה. אני נגד זה להתחלק ברווחים עם בעל המקום. כי החומרים עלייך ובסופו של דבר לא נשאר לך כלום. ואת גם מחויבת לשעות. כי זה התמורה שהוא מקבל מזה שהוא נותן לך מקום במכון שלו, במספרה שלו, או היא נותנת לך מקום. אני דווקא בעד להזכיר פינה במקום, ואז את אדון לעצמך. את לא חייבת דין בחשבון, כי בעל המקום מקבל את הכסף שלו על הפינה שאת שכרת. מצד שני, לא לשלם הרבה, כי אין לך לקוחות בהתחלה. אבל זה כמו עסק חדש, את פותחת ויש הוצאות. אני עדפתי לעשות את הכל מהבית. לקח לי זמן, כמעט שנה וחצי, אבל עשיתי את זה מהבית. שיווקתי את עצמי בטירוף בחוץ. יש סרטון בערוץ שמספר בדיוק איך עשיתי את זה. אני לא מספרת שם על הצלחות, אני מספרת רק על הכישלונות ועל ההתחלה, כדי באמת לחזק ולתת עידוד וביטחון יותר. נדמה לי קוראים לסרטון איך מתחילים ממשיכים. אני ממליצה לך תצפי פה, הוא גם ייתן לך הרבה כוחות, ואולי גם משהו שהוא ילמד אותך ויעזור לך בתחילת הדרך. ואין כזה דבר נשים כמוני. מה זה בת 45? בת 45 של היום זה כלום, זה מה זה צעירה? זה בת 30. אישה בת 45 היא מאוד מאוד צעירה. אז זה ממש לא נשים כמוני. זה היה כזה צחוק, אבל תתעלמו, אני מקווה מאוד שלא שמעתם. זהו, אני ממש מאחלת לך בהצלחה בהמשך הדרך. תהי חזקה, תהי חזקה. לא לוותר, ואת לא מבינה כמה זה כיף זה בהתחלה. אני יודעת שזה נשמע אפילו בדיוני, כי זה מאוד קשה בהתחלה, אבל זה מאוד כיף גם ההתרגשות הזאת, שאנחנו גם הולכות וקונות דברים, זה כמו איזה סוכריות, אנחנו מה זה מתלהבות, פתאום בגדים ונעליים וכל השאר לא חשוב לנו, נצנץ חדש, ואבנים חדשות, ומדבקות, ואפקטים, כמה זה כיף, כמה זה כיף המקצוע הזה, אז תהיה חזקה, גם אם קשה בהתחלה, תנסי לשרוד ולמשוך. אין עסק שמצליח אחרי חודש וגם לא אחרי חצי שנה. במינימום זה שנה. אני יודעת שאני חופרת הרבה, מה אני עושה? שאלה שמינית. היי רחלי, כבר המון זמן חושבת אם לכתוב לך והחלטתי שכן. אני שמחה. למה לקח לך כל כך הרבה? כי אני מקווה שאולי לך יהיו את התשובות שאני מחפשת. אז אספר לך קצת. אני שנה בתחום. הוצאתי המון כסף. גם על חומרים וגם על השתלמויות שלא יצא לי מהם כלום, ואני אסביר למה. למדתי הורדתי איפה שהיא למדה שלושה חודשים היא למדה שם ויצאתי עם אפס ידע.
אפס ידע, לא, זה לא כל כך מסתדר לי. תמיד יוצאים עם סוג של ידע, עם סוג של בסיס. רכשתי דרך היוטיוב סרטונים שלך שלימדו אותי הרבה ועוד. אחר כך עשיתי השתלמות בנייה, שגם שם הרגשתי שבזבזתי כסף לחינם. כי כל מה שלמדתי היה דברים שידעתי. אז שוב הוצאתי עוד כסף שאין לי. אני נמצאת בטיפולי פוריות, וזו הוצאה בפני עצמה נפשית וכספית, ולא יצאתי עם הידע הנדרש. אני עדיין לא מצליחה להגיע למצב שבנייה לא מתרוממת, או שהציפורניים עפות בשלמות. עפות בשלמות זה אומר שההדבקה לא טובה. כאילו עשיתי הדבקה. ראיתי את כל הסרטונים שלך בנושא, ואני עדיין לא מצליחה להגיע לרמה שאני רוצה. אז בלב כבד, כי זו אהבה שלי, החלטתי שכרגע אני לא מקבלת בנות לבנייה בכלל. יופי. זאת החלטה טובה. אני ממשיכה רק עם הלאק ג'ל, לפחות עד שאצליח להגיע לסט שלם בלי התרוממויות ובלי נפילות של הציפורניים. אשמח אם יהיה לך בשבילי טיפים טובים שאיתם אצליח לעבוד ולהגיע למצב שאין לי התרוממויות וציפורניים שעפות. אני רגע לפני ייאוש ולא רוצה להגיע לשם. תודה וסליחה על החפירה שלי. אני תכף יענה לך על השאלה הזאת. אני אקפוץ לשאלה תשיעית, ובשאלה עשירית אני רוצה שתקשיבי למה שיש לי להקריא לך. שאלה תשיעית. היי, רציתי לשאול אם יש לי לק ג'ל שבשכבה הראשונה הוא ממש אטום, אפשר לדלג על שכבה שנייה ולשים ישר מייבש? מתכוונת טופ. כן. כאילו, אם הוא אטום, למה לא? אני חושבת שכדאי שניים, כי השכבה השנייה נותנת את הצבע האמיתי, הוא הרבה יותר עמוק, הוא הרבה יותר יפה. אבל אם בא לך שכבה אחת, סבבה, כן, אין עם זה שום בעיה. להפך, כאילו, כמה שפחות השכבות דקות ופחות שכבות, זה תופס מעולה. עכשיו, שאלה עשירית. זה לא בדיוק שאלה, זה מישהי שכתבה לי מתחת לסרטון שהעליתי לא בזמן בערוץ, לבניית ציפורניים פרפר, וככה אני גם יענה לך על מה שאת שאלת אותי מקודם, ואמרתי לך שתקשיבי לזה. כתבה לי מישהי בשם ליקה או שיבי. משהו כזה, השם רשום באנגלית. אז ככה, תקשיבי לי טוב. היא רשמה לי כך. ותודה ליקה, ממש התרגשתי, ממש התרגשתי שקראתי את זה. רחלי המדהימה, מתחילת הדרך שלי, לא חשבתי שאני טובה. להפך, חשבתי שאני גרועה. וסגרתי את העסק שלי. לפתע ראיתי אותך בסרטוני יוטיוב. נתת לי כל כך ידע, השראה, ובמיוחד ביטחון ומוטיבציה לחזור לדבר שאני הכי אוהבת לעשות. רחלי, את מקסימה ומוכשרת, תודה לך מקרב לב. את שומעת אותה? את שומעת מה היא רשמה? היא לא חשבה שהיא טובה. זה, אתה יודע, לפעמים אני נזכרת בתחילת הדרך במה שלי היה, שזה כל כך לא פייר שזה מה שאנחנו נחשוב על עצמנו, שאנחנו לא טובות, שאנחנו משקיעות כל כך הרבה כסף ולומדות, ואז אנחנו יוצאות עם הרגשה שאנחנו לא טובות, שאנחנו לא בסדר. חשבתי שאני גרועה וסגרתי את העסק שלי. לפתע ראיתי אותך, נתת לי ידע, השראה, מיוחד, מוטיבציה, לחזור לדבר שאני הכי אוהבת לעשות. אז קודם כל, עד שכתבת לי, אני רגע לפני ייאוש ולא רוצה להגיע לשם. אין כזה דבר, תסתכלי. כמה אני אומרת את זה פה בסרטונים, לכולם, לכל מי שנכנסת. אל תפרשו, אני לא אומרת את זה סתם. הרבה בנות מדברות איתי, וכמעט כולן, מי שפרשה, אחרי כמה שנים חזרה. אין טעם, אין טעם בפרישה. את לאחר מכן תמציאי את עצמך, עוד פעם קונה ציוד, ועוד פעם קונה דברים, ועוד פעם חוזרת לתחום הזה. אז למה? למה לבזבז זמן? בזמן הזה יכולת עוד ללמוד, ועוד להתאמן, ועוד להתמקצע, וכבר זהו, היית מתחילה לעבוד בזה. עכשיו לשאלה שלך. בסדר, הבנתי. יצאת מהלימודים, אפס ידע, את לא יודעת שום דבר, את נמצאת בטיפולי פוריות, וזה הוצאה נפשית וכספית. נפשית, את תתגברי על זה, אנחנו נשים ואנחנו מאוד חזקות, אנחנו לא נשברות, ואם את עוברת טיפולי פוריות, גם אני עברתי טיפולי פוריות עם התאומים שלי, אין כזה דבר, אנחנו מאוד מאוד חזקות. אישה זה אישה. כספית, כן, כספית, אני מסכימה איתך, יש עם זה בעיה.
דבר אחד אני מאוד שמחתי לראות, שאת לא מקבלת יותר בנות לבנייה, וזה עשית מעשה נכון, כי את לא יכולה להמשיך עם בעיות כאלו, לא מספיק שהלקוחות לא יחזרו, הם גם יעשו לך שם רע. הטיפים הטובים, תני לי טיפים טובים שאיתם מצליח לעבוד ולהגיע למצב שאין לי התרוממויות וציפורניים שאפות. ציפורניים שאפות זה הדבקה בדרך כלל שהיא לא טובה, התרוממויות זה עבודה לא טובה. הטיפ היחידי שאני יכולה להגיד לך, לאגור כוחות, אם את רוצה להישאר בתחום, את אוהבת את התחום, ללכת וללמוד. אני יודעת שהתשובה הזאת הכי מעצבנת. אני יודעת שהתשובה הזאת הכי מתסכלת, כי עוד פעם את צריכה להוציא כסף, ואין לך כבר אמונה. את לא מאמינה באף אחד, אני יודעת את זה כי אני הייתי שם. אבל כשישבתי, ישבתי על השולחן, והתאומים היו פה, הילד שלי בגן, ובעלי מביא הביתה משכורת נמוכה, ידעתי שאין לי ברירה, אין לי ברירה, לא יכולה לחזור למשרד. ידעתי שאני צריכה לאסוף את כל הכוחות שלי ולהילחם. להילחם, להילחם בזה שאני אוכל פחות ואני אתלבש פחות יפה ואני לא אצא למסעדות ולא לסרטים ולא לחופשות ולא להצגות, אני אמשיך. אפשר לעשות את זה, תחסכי מעצמך, כי זאת הפרנסה. הפרנסה הזאת תביא לך את החופשות ואת הבגדים ואת הטיולים ואת הכיף בחיים, כי הפרנסה היא מעל הכל. אז תוותרי היום על הרבה דברים בשביל הפרנסה. כל שקל שיש לך, תלכי ותתמקצעי בלימודים בתחום הזה. רק ככה תוכלי לשרוד אותו, לעבור את זה. אני יכולה להבטיח לך דבר אחד, את עוברת את זה, את לא נשארת באותו מקום. אבל זה תלוי בך, רק בך. זה הטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת לך. אז תודה ליקה על הפרגון שלך. עשית לי ממש טוב בלב. להפוך לך את זה ולתת לך גם את הביטחון וגם את המקצועיות בסרטונים. איזה כיף שפתחתי את הערוץ, ואיזה כיף, איזה כיף שכל פעם אני מקבלת את הפידבקים, את הפרגונים האלו ממכם, שאתם כותבות לי שעזרתי. זה עושה לי, ממלא אותי, עושה לי כל כך טוב בנשמה. תודה רבה לך, תודה רבה לכולכם. אני אוהבת אתכם המון, ונתראה בסרטון הבא.